זאת המתנה המושלמת לכל חייל, כי כשאת שולחת מישהו יקר ללב שלך לשטח, את רוצה שהוא ירגיש שחשבת עליו, גם כשהכי חם. טורבוג'ט פרו הוא מאוורר טקטי, חזק וקומפקטי, שתפור בדיוק לתנאי שטח. הוא מתלבש בקלות על המכנס או על רצועת הצוואר ופשוט מתחיל לעבוד. אל תתני לגודל לבלבל אותך, הוא עוצמתי בטירוף. עם סוללה שמחזיקה עד 40 שעות רצופות של אוורור, הוא מחזיק לי יותר מיום וחצי מבלי שצריך להטעין אותו. המאוורר משמש גם כמתן נייד, עם 4 טעינות מלאות לטלפון, כך שהוא אף פעם לא ייתקע בלי סוללה, ואפילו משמש כפנס בלילות חשוכים. זה מסוג המתנות שלא שוכחים, לא כי היא יקרה, אלא כי היא באמת עוזרת. אם אתם מחפשים מתנה ייחודית לחייל, זה לגמרי הפתרון המושלם בשבילכם. ואין צורך לדאוג, יש 30 ימי ניסיון באתר, ככה שתוכלו לקבל החזר כספי מלא במקרה שלא אהבתם. חברת בריזי יצאה במבצע שלא יחזור על עצמו. הזמינו עד היום ותהנו מ-40% הנחה, משלוח חינם ו3 מתנות עם ההזמנה שלכם.